אנחנו חיים בעידן אקספוננציאלי. העולם משתנה בקצב מהיר. לאתגרים הקיימים מצטרפים אתגרים חדשים, והפתרון לכולם מתחיל במילה אחת. הנדסה, או בשתי מילים, התשוקה להנדסה. התשוקה מאפשרת לנו לבנות את הדור הבא של המהנדסים והמהנדסות שיקחו את האנושות קדימה ויהפכו את החיים של כולנו לטובים יותר. איך אנחנו עושים את זה? קודם כל, אנחנו מלמדים אחרת. אצלנו לומדים מעשייה באמצעות פדגוגיה עדכנית ומתחדשת. אנחנו גם מחנכים אחרת. מה זה אומר? אצלנו באפקה לא רק מעבירים ידע מקצועי, אלא מחנכים מהנדסים מצוינים על ידי פיתוח כישורים חיוניים. אנחנו מייצרים חוויית לימודים אחרת בעזרת מרחבי למידה חדשניים, מעבדות יישומיות משוכללות, מרכז חדשנות המשמש חממה לפיתוח יזמות, מועדוני סטודנטים ייחודיים ושיתוף פעולה משמעותי עם התעשייה המכין את הבוגרים שלנו ליום שאחרי. התשוקה להנדסה והתפיסה הייחודית שלנו הם אלה שמבטיחים שבאפקה יוצאים מהנדסים ומהנדסות המובילים את השינוי בעידן החדש, תוך אחריות לאומית, כלכלית וחברתית. אפקה, המכללה האקדמית להנדסה בתל אביב.